מוצר קטן על האור יכול להציל חיים וגם להתריע חודשים מראש על התקף לב שמתקרב. חמי ראם, טריאטלט לשעבר, לא ידע שיש לו בעיות לב עד שהגיע לניתוח חירום. היום עם הטכנולוגיה החדשנית של יופי שמנטרת זהה אפשר לזהות תסמינים שמופיעים עוד לפני שהלב מאותת ולשנות את גורל החולים. מה עומד מאחורי הטכנולוגיה הזו? מה העתיד שמצפה לנו? חמי ראם, מייסד ומנכ"ל חברת יופי, שלום לך. שלום וברכה. תודה שאתה איתנו. תשמע, אני תמיד אומר שהרבה סטארט-אפיסטים, כאלה שממציאים דברים, בדרך כלל זה משהו שקשור אליהם, משהו שהם חוו או בני המשפחה הקרובים, ומשם מגיע הרעיון. אני אומר, איך יכול להיות שלא ידעתי על זה מראש? איך יכול להיות שאין לו טכנולוגיה שאומרת לנו את זה? אני מאמין, לפי מה שאני מבין, זה מה שקרה לך? זה בדיוק מה שקרה לי, ספורטאי חובב, כזה אתה יודע, עם הסריטה בראש, הגעתי עד חצי איש ברזל, רצתי מרתונים, עשיתי טריאטלונים עוד לפני שידעו להגיד את המילה הזאת בישראל. מדהים. ובכל זאת, בלי להיות בשום אוכלוסיית סיכון, הגעתי לניתוח מעקפים, כשאני מנטר את עצמי כל הזמן עם מוצרים הקיימים בשוק, עד היום קיימים בשוק, וטיפ שנתן לי רופא בבית חולים, שאמר שהיו לי סימנים מוקדמים, לימד אותי לחשוב, והביא אותי לחשוב, שלמעשה אנחנו לא מנטרים את עצמנו בצורה מספיק טובה, וצריך למצוא שיטה שבו אנחנו מנטרים את הגוף בצורה יותר טובה, גם לטובת אימון. בעצם כשאתה אומר ניטור, מה שעד עכשיו, זה עוד בזמנים שלפני שהיו שעונים, היה את החגורות האלה ששמים על הלב, כדי לנטר בעיקר את הדופק, שאני לא יודע כמה הוא יכול לתת לך הערכה אם אתה עומד לקבל אירוע לב. אחר כך הגיעו השעונים, ושיודעים גם לעשות סוג של אק"ג, שהוא גם לא ממש מדעי. זה מה שהיה, נכון? זה היה סוגי הניטור בזמן אמת. עד היום, למעשה, גם היום השעון שאתה מודד, הוא מודד בעיקר דופק, ויש איזשהו אלגוריתמיקה שיודעת לעשות ECG מזה. ה-ECG הוא מדד בסדר להגיד לך שאתה בתוך אירוע לבבי. המטרה של יופי הייתה מלכתחילה, מ-day one, לא לדעת שאתה בתוך אירוע, אלא לנסות לעשות לך את האירוע הרבה לפני שהוא קורה, כי יש לך כל מיני סימנים מוקדמים שהגוף שלך מאותת שאתה בכיוון הלא נכון, וכל מה שצריך לעשות בניטור זה לדעת לאסוף את אותם אירועים האלה מראש, ולדעת לתת את ההתראה בזמן, על מנת שבן אדם לא יגיע לאירוע הלבבי, ואנחנו יכולים אפילו לעצור את זה חצי שנה ויותר מראש. אז פה מדובר בעצם פה מדובר באיזשהו סימנים שהגוף נותן, אבל מדובר לא באירועים כמו דום לב, אלא באירועים של התקפי לב, של חסימה של העורקים, נכון? במקרה של התקף לב שמתקרב. נכון, אנחנו מדברים על חסימה של העורקים הכליליים, זה תהליך שלוקח הרבה זמן להתפתח, זה לא מתפתח לך ביום אחד, זה יכול לקחת כמה שנים, והלב שלך תוך כדי הפעילות הגופנית מאותת לך שהלב שלך כבר הוא לא בדיוק אותו דבר כמו שהוא היה קודם, בעיקר אם אתה ספורטאי, כי אנחנו בתור ספורטאים נוהגים, יש לנו את הגישה הזאת שהכל בסדר ואנחנו לא מתאמנים נכון, או לא אכלנו נכון, או לא ישנו נכון. בקיצור, אוסף של תירוצים או דברים כאלה ש... אבל דווקא ההפך, אני חושב שחמי, בטח מעל גיל 40, כשעושים פעילות ספורטיבית בעצימות כל כך גבוהה, כמו מרתונים, חצאי מרתונים, שם הסיכון ללב הוא גדול יותר. לא, זה בדיוק הפוך. בגלל שאתה מתאמן הרבה, אז גם אם יש לך חסימות בעורקים הכליליים, הלב שלך יודע לייצר מעקפים טבעיים. וזה למעשה מה שהציל אותי. אני לא חשבתי אירוע לבי, אני פשוט עליתי על זה מתוצאה מזה שאני התלוננתי, על זה שאני לא יכול להתאמן כמו שצריך, ולקח זמן עד שהרפואה עלתה על זה שמשהו לא בסדר אותי, כמעט עברה חצי שנה מרגע התלונה הראשון שלי עד הרגע שבו גילו שיש לי בעיה לבבית, שתוך כדי היו לי הרבה סימנים, ואם היה לי באותו זמן מכשיר שאוסף את הסימנים האלה, אז לא הייתי בכלל מגיע למצב שאני עובר ניתוח מעקפים, אפשר לגמור את זה
כן. בצנתור פשוט, כן, כשההחלמה שלו הרבה יותר קלה, העלות לחברה יותר נמוכה. אני בטח. יצאתי מהניתוח הזה בסדר, אבל יש אנשים שלא יוצאים מהניתוח הזה כן, זה ניתוח 100%. מורכב, והיום מסתמים שמים מאוד מאוד לגמרי. מאוד מאוד בקלות, דרך היד, דרך הרגל, וזה יחסית הליך פשוט. בואו נדבר רגע על יופי, ואיך בכלל הגעתם לזה שדרך הזיעה אפשר לעשות אבחון. אז בסוף נכנסנו והתחלנו ללמוד על הטכנולוגיה, והתחלנו לחפש איזה פרמטרים בגוף משתנים בקורולציה לצריכת חמצן בזמן פעילות גופנית. ומצאנו שיש אלקטרוליטים בגוף, בדם, שמשתנים בקורולציה לצריכת חמצן. מחקר נוסף לימד אותנו שאותם אלקטרוליטים נמצאים בסוג של קורולציה גם בזיעה לדם, ואז אמרנו אם האלקטרוליטים האלה נמצאים בזיעה בקורולציה לדם והאלקטרוליטים האלה משתנים בקורולציה לצריכת חמצן בדם, אז האלקטרוליטים האלה צריכים להשתנות בקורולציה גם בזיעה, ואז נכנסנו למסע של לפתח טכנולוגיה ייחודית שנקראת בעגה המקצועית Ion Selective Electrode, אלקטרודות מיוחדות שהן יודעות לנטר רק את השינויים באלקטרוליט ספציפי, ואנחנו היום אפשר להגיד בתחום הספציפי הזה, המדעי הספציפי הזה של Ion Selective Electrode, אנחנו מבינים את העולם. אנחנו שני דברים יודעים לעשות, אחד אנחנו יודעים לייצר את זה בצורה תעשייתית גדולה, ושתיים ערכנו לזה את אורך החיים של זה בצורה משמעותית, כך שאתה תצטרך להחליף אלקטרודה כזאת פעם בשבוע אימונים, ולמעשה את אותה מדידה שהיית צריך לעשות עד היום במעבדה, אתה יכול לעשות אותם היום בשטח בלי מסכה על הפנים. אבל מה ההבדל בין זה לבין בדיקות דם או אק"ג רגילות? זאת אומרת, כמה, מבחינת אחוז הדיוק? דבר ראשון, אק"ג אתה יודע רק שאתה בתוך אירוע, אנחנו רצינו להיות מסוגלים לעשות את זה שאתה הולך לאירוע לבבי הרבה קודם. אז ברגע שאנחנו מנטרים צריכת חמצן, מה שקורה לבן אדם בזמן שיש לו סימון בעורקים הכליליים שלו, הצריכת חמצן שלו, מה שנקרא VO2, יורד בהדרגה. מאחר ואנחנו מנטרים כל הזמן את ה-VO2, שדופק זה רק מרכיב אחד מתוכו, אנחנו יכולים לזהות שינויים ב-VO2 שהם חריגים מאשר ירידה רק בגיל. עכשיו, פיזית זה צריך להיות עליך כל הזמן? אתה לובש את זה בזמן שאתה עושה ספורט? פיזית זה צריך להיות עליך בכל אימון שאתה יוצא אליו, ומספיק טיפה קטנה של זיעה כדי שנתחיל לנטר את השינויים האלה, ואז אנחנו אומרים לך את הצריכת חמצן שלך, אנחנו יודעים גם את הפליטת פחמן דו-חמצני שלך, ואז תחום שלם אנחנו יכולים לאמן אנשים בצורה יותר פיזיולוגית, יותר מדויקת, כי היחס בין פליטת פחמן דו-חמצני לצריכת חמצן למעשה מכתיב ממה אתה מייצר אנרגיה, אם אתה מייצר אנרגיה משומן, פחמימה או חלבון, וכמה אתה מייצר מתוך כל אחד, איפה אתה נמצא באזור האירובי האנאירובי שלך, אם עברת לאזור שאתה נמצא באזור האנאירובי שלך ואתה מתחיל לייצר אנרגיה מלקטט, אנחנו גם יודעים את זה, ואנחנו יודעים כמה זמן ייצרת אנרגיה מלקטט. מדהים, תגיד לי, זה מיועד לספורטאים בשלב הראשון, לחולי לב או קהל רחב יותר, בשלב הראשון שלה? בשלב ראשון אנחנו נצא לספורטאים, תוך כדי זה שאנחנו נוציא את זה לספורטאים, זה יקרה בערך בעוד כחצי שנה, אנחנו מעבירים את המוצר כרגע לייצור סדרתי, אנחנו נעשה ניסוי קליני שבו אנחנו למעשה נביא את המוצר למצב כזה שהוא די מסוגל לתת גם התראה מדויקת, ולשלוח אותך לרופא לבדיקות נוספות, שמשם כבר הרופא יצטרך לדעת מה לעשות איתך בצורה... באיזה שלב זה נמצא עכשיו? זה צריך אישורים? זה כבר בייצור? באיזה שלב זה נמצא במערכת? אז אנחנו כבר פרוטוטייפ אחד, אתה יכול לראות כן, אני רואה. ביד שלי פה. תיארתי לעצמי שזה מה שהיה לך ישראל. המוצר הראשון יצא לשוק בעוד כחצי שנה, בהתחלה בשוק הישראלי, בשלב ראשון לספורטאים,
ואז אנחנו נאמן אותם בצורה יותר טובה. מיד אחרי זה אנחנו נצא לניסוי קליני, שיתנהל במהלך שנת 2026, ולקראת סוף שנת 2026 אנחנו מקווים להגיע למצב שבו אנחנו מסוגלים גם לתת את ההתראה ולהעביר את זה לחולים לבביים. בכל מקרה... זה מצריך אישורים רגולטוריים, FDA, איזשהו אישורים ממשרד הבריאות? מוצר של ספורטאים מספיק לו CE, אישור שאנחנו לא מרעילים אותך, לא משמנים אותך, לא עושים לך משהו, איזשהו נזק כלשהו, אנחנו בתהליך לקבל אותו. מוצר שכבר נותן לך התראה, הוא צריך אישור FDA, כי אנחנו כבר מדברים פה על משהו שנכנס לתוך העולם הרפואי. כן. אז אנחנו ניכנס לניסויים הקליניים ב-2026 כדי להביא את זה גם למוצר רפואי. מדהים, כל הכבוד, כל דבר כזה חשוב ומציל חיים בסופו של דבר מעבר לביזנס, לכן אני אומר שזה השילוב האופטימלי, אז תודה רבה שהצטרפת אלינו, שיהיה בהצלחה בהמשך. אני אציין עוד משהו אחד מאוד חשוב, אנחנו חברה בעוטף. זה חשוב מאוד. חזרנו לעוטף גם אחרי השביעי לעשירי, ואני מדבר אליך עכשיו מקיבוץ נירן. יפה מאוד, זה כבר עושה עוד יותר גאווה, עוד יותר גאווה וטוב על הלב שאתם משם. תודה ותצליחו. תודה רבה, בעזרת השם, יהיה בסדר. זה הזמן לצאת להפסקה קצרה, אחריה נדבר על ה-VO3 של